נכונה. במעלות קדושים וטהורים, כי זוהר הרקיע מזהירים את נשמות כל יהודי בז'וזו שנרצחו פה במקום הזה, בעבור שאנו נדבים צדקה בעת הזכרת נרשמתם. וכדהידן תהיה מנוחתם, לכן ובעל הרחמים יסתיר היום בסתר כנפיו מהעולמים, ישחור בצרור החיים את נשמתו. אדוני הוא נחלתם, וננוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. קדיש. התקדל והתקדש שווה רבה. בעולם דקור בוחרה, מלכותך מצמח פה כנה וקרף משיחי, וחייך ובימיכון ובחיי כל בית ישראל, ועל מה ומדבבן קריף ירגום אמן. אמן. והיש בה רבה, וברך לעולם העול מריח, וברך והשתבח, והתפאר, ותומם ותדסה ותהדר ותחלל ותהלל שמי דקודשה בריחו לילה ולילה מכל רחתה ושירותה תושפחתה ונמה תמירם ואולמיה אמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה לשומיים ולחיים וחיים עלינו, על כל בית ישראל, אמן. אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, אמרו אמן. אמן.